פרא גדול. אז היה מעשה, מה שפה מציק עם החוטים. הנה, מסתדר. מציק, מסתדר. בחלץ, הנה. מעשה שהיה, ברבי הקדוש, רבי משה לייב, לא, סליחה, לא רבי משה לייב, בבלתי, אולי לא כדאי עם החשמלים. כן, הנה, ככה זה טוב. זה מחובר עדיין להגברה? אה, לא מחובר? מה, אתה? לא, אתה. אתה בסדר? הנה. מסופר על רבי לייב סארס. רבי לייב סארס הוא היה צדיק מאוד מאוד מיוחד. מתי? היום? זה היום צאת שלו? היום זה היום צאת שלו? וואו, וואלה, איזה דברים זה. איזה פלא גדול. אני חייב להגיד שזה אשתי שיש לה איזה חיבור מחוברת לגמרי. היא אמרה לי, וואי, אני מרגישה את רבי לייב סארס. פלא גדול, זה טיפוס מפוקפק ביותר. זכות רבי לייב סארס תגן עלינו ובעדינו. אמן. כן, לא, עדיף שיר הזה ממש מבלבל אותי, מחילה. אז תגן עלינו ובעדינו, וזכותו מגן וצינה, ואור ומתיקות. אז מסופר על רבי לייב סארס, שבעצם מסופר על כשאור החיים הקדוש, שהיה בזמן הבעל שם טוב הקדוש, האור החיים הקדוש שהוא נפטר, אז היה צער גדול בעולם. בעל שם טוב גילה את זה בסעודה שלישית של שבת. כשהוא נטל ידיים, אז הוא נאנח. ואחרי שהוא בצע על הלחם, אז הוא אמר, קבע הנר המערבי. אחרי כמה ימים הגיעו ידיעות מארץ ישראל, שנפטר אור החיים הקדוש באותו שעה בשבת. היה על זה הרבה כאב גדול, אבל הבעל שם טוב הקדוש אמר, תדעו לכם, שיש צדיקים שאוהבים להתגלגל. האור החיים הקדוש הוא אחד מהם, פלא גדול. הוא, נשמתו הסתלקה בשבת, או אולי בשבת או בשישי, אני לא זוכר. בשבת, נכון? בשבת. ואיך ידעתי שהסתכלה בשבת, אמר הבעל שם טוב? כיוון שיש כוונה מיוחד ונטילת ידיים של סעודה שלישית שרק אחד בדרה יודע אותה. ועד היום לא גילו לי. פתאום גילו לי, אז הבנתי שהגדול, האיש, אחד בדור הקודם שהיה, הסתלק. אבל הוא אמר, אל לכם לדאוג. כיוון שהצדיק הזה, האור חיים הקדוש, הוא התגלגל ב... כבר ביום ראשון הוא כבר הלך מתגלגל בחזרה בנשמה יקרה בארץ. פלא גדול. והנשמה הזאת הייתה רבי לייב סארס. כשהוא הגיע לגיל בר מצווה, הוא בא לקבל ברכה מהמגיד הקדוש ממזריץ'. המגיד ממזריץ' אמר לו, יש לי מתנה מיוחדת לך לבר מצווה. והוא לא סיפר לו מה. רק אחרי זה הבינו שהוא המשיך לו את נשמת האור החיים הקדוש. פלא גדול. רבי לייב סארס היה לו שני תחביבים מאוד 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 רציניים. דבר אחד שהיה חזק בו מאוד היה לגאול אנשים שמתו כבר שנים. מה שנקרא בר מינאנים, לא עלינו, זה סיפורי מה? של סיפורי חסידים. הוא היה תופס אנשים שחיים בשגרת החיים, אומר להם, תקשיב נשמה, אתה כבר 40 שנה מת. ואף אחד לא אמר לך, כי היית עסוק מדי פשוט. זה היה אחד מהדברים הגדולים שהוא היה עושה. אבל היה עוד דבר גדול שהיה עושה לא פחות, אולי אפילו יותר גדול, שהוא היה מגלה נשמות ומספר להם מה העניין שלהם. פעם אחת רבי לייב סארס הגיע לאיזה מקום ברוסיה, ואז פתאום גילו לו בשמיים שאיפשהו בהונגריה הרחוקה יש איזו נשמה מופלאה ביותר. היא
והנשמה הזאת היא... היא נשמה יקרה מאוד שהוא חייבת לפגוש אותו. זו נשמה שהיא בגוף של ילד, אבל נשמה עתיקה ביותר. אמר רבי לב סארס, אני חייב לפגוש את הילד הזה. חייב, חייב, חייב לפגוש את הילד הזה. אמרו לו בשמיים, הילד הזה הוא מאסטר רציני ביותר. הגיע רבי לב סארס להונגריה והתפלל שם בבית המדרש שנמצא. ושם יש יער ליד הבית מדרש. הלך עם האינסטינקטים שלו ורוח הקודש שלו והגיע לנחל בתוך היער. הוא רואה שם איזה ילד. ילד פלא, בגיל 8, יושב ליד הנחל ומסתכל על אווזים ששוחים שם על הנחל. הנחל. הוא מסתכל עליהם, רבי לב סארס מסתכל עליו שעות. הוא רואה שהילד הזה מסתכל על האווזים שעות, במבט נוצץ של אהבה. מסתכל עליהם ושר איזה ניגון. No, no, no.
השיר הזה איתו ביחד במילב סלס, ואז יצא מהשיחים ואמר לו, ילד, מאיפה השיר הזה? אמר לו הילד, הפלא הזה, ככה באיזה מין מבט פלא, אמר לו, שמע, כל הרועים שאני מסתובב איתם שרים את השיר הזה. אומר לו, מי זה הרועים האלה שאתה מסתובב איתם? אומר לו, רועים פה, בהונגריה. אומר לו, וזה השיר שכולם שרים אצלכם? אומר לו, כן, שיר מדהים, נכון? אומר לו, כן. אומר לו, טוב, תראה, זה מילים די דומות הם שרים. הם בעצם שרים, אהובתי, אהובתי, כמה רחוקה את. יער, יער, כמה גדול אתה. אם אסלק את היער, נוכל שוב פעם להתחבר ביחד, בלי פחד. פלא גדול, אהובתי. כמה רחוקה. שינוי מאוד עוצמתי בעולם. הוא מאסטר רציני ביותר, אבל הוא חייב לקבל את התנאים להיות מישהו. יש לי בקשה שהוא יבוא איתי, ואני אגדל אותו כמו בן. זה לפני התקופה שהיו בה עובדים סוציאליים או היגיון בעניינים האלה. והיא שחררה את הילד לירות שלו. הילד גדל ולמד אצל רבי שמרקל במיקסנבורג. גדל וגדל והפך להיות מאסטר בנגלה ובנסתר. לא יודעים מה דיום את השם שלו. וגם כשהוא גדל, הוא המשיך לשורר את הניגון של הרועים שהלך להם בתוך היערות של הונגריה. אבל כשהוא גדל והתמלא כולו בנגלה ובנסתר, הוא חזר לשיר אותו עוקב הראשונה, עם האהובה והיער. נאי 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 נאי
רבה, חברים.